אני לא יודעת איפה אני אשים את עצמי. אני נשקתי אחיות, ונשקתי את הפקידים, ונשקתי, וקפצתי על כל אחד. הגב שלה, הגב, קרב לשון. שמחתי שיש לי ילדה קטנה ומקסימה, אבל היו לי גם חששות. נתתי לאור לאכול מהבקבוק וחשבתי, אולי אני מחזיקה אותה חזק מדי, אולי אני מכאיבה לה. פחדתי שהחיים שלי יסתיימו לפני שאספיק לראות אותה גדלה. מה היא יכולה לעשות? כלום. כאילו, אנחנו היינו נותנים לה את התינוק שנולד, מסדרים לה איך תשב ואיך תתפוס את התינוק, רצינו שתהיה לה הרגשה נעימה שהיא מטפלת בתינוק. ההורים כל הזמן היו. כל הזמן קראו מסביב ובבית, וזה אף פעם לא היינו לבד. תמיד היה מישהו. יש לה ידיים של פסנתרנית. המשפחה מאוד עזרה לי, אבל לפעמים רציתי להיות לבד. כשהם הגיעו הם תמיד לקחו ממני את אור במטרה לעזור לי, אבל אז אור לא הייתה איתי. לקח לי זמן להבין שאני בעצם אפשרתי את כל העמולה הזאת סביבי. אין לדלג על המילה של חני. כשאור נולדה, חני עמדה על יד ההריסה של אור, ואמרה, תשמעו, את אור מחזיקים בידיים רק כשהיא צריכה לאכול. ואחר כך ישר לתוך ההריסה. אל תשכחו שרענן נשאר איתה לבד. זהו צריך לטפל בה, זהו צריך לקום בלילה. ואם אתם תרגילו אותה בפינוקים וידיים, הוא לא יכול להסתובב כל היום, גם אני נמצאת פה. עשיתי שאולי אבות אחרים לא עושים קבוע. עשיתי כי הייתי צריך לעשות. זאת אומרת, אני הייתי קם בלילה, כי מי יקום בלילה? אין למי לתת ככה את המרפק, קומי, בוכה. זה בכי של אמא שלה. עברו שנתיים מאז הפיטורים וידעתי שהיא ממשיך להישאר בבית, יצא מדעתי. רענן אמר לי, קחי את אור והמטפלת וצאו לגן שעשועים. אבל לי זה לא התאים. אני רציתי לעבוד, ללמוד, להתקדם. בשבילי זה החופש. עם תואר ראשון בכלכלה, הרבה מה לעשות עם זה בשוק לא היה לה, אז היא חיפשה אלטרנטיבות, מה כן אפשר לעשות עם זה. היא התייעצה עם דוד שלה, שהוא רואה חשבון. והוא אמר לה, תשמעי, אולי ראיית חשבון יתאים לך. הלימודים נתנו לי עצמאות ותכלית. הרגשתי שאני יכולה לעשות משהו עם החיים שלי למרות המחלה. עד עכשיו המחלה ניהלה אותי. מעכשיו קיוויתי שיהיה לי מקצוע מעניין שאוכל להתפרנס ממנו. אולי זה לא נעים להגיד, אבל כל אדם שרואה אותך, אני אומר, אוקיי, בוא ניתן לה סיכוי ללמוד, אבל בינו לבין עצמנו, איך היא תשיג עבודה, איך היא תתפקד כרואת חשבון עם מוגבלויות כאלה, איך היא תגיע ללקוחות, איך היא תשתלב במקום עבודה שהיא לא יכולה בכלל לדבר ובקושי יכולה לתקשר. אז אם היא דווקא רוצה ללמוד, אז בוא ניתן לה סיכוי הוגן ללמוד, אבל... היא לא יכלה לכתוב, אז קניתי טאפ מנהלים, והייתי מקליט לה את השיעורים, או יושב ומשכתב. זה היה חתיכת שעמום. לא עמדתי במגבלות הזמן של המבחנים. מבחן של שעתיים לקח לי 12 שעות. לחלק מהשיעורים לא יכולתי להגיע בגלל בעיית נגישות.